בטיפול שלנו במחשבה יהודית מודרנית, הגדרנו את המחשבה היהודית המודרנית בהתייחסות להקשר של 3 אתגרים, 3 שאלות. האתגר הראשון הוא העלייה של תהליך החילון, על הגרסאות השונות שלו, על ההקשרים השונים שלו. האתגר השני הוא השאלה של ההיסטוריציזם, ההתייחסות אל העבר לא כאל מקור סמכות בהגדרה, אלא כאל פרי או כנתון שאנחנו לומדים אותו וחוקרים אותו. והשאלה השלישית הייתה העלייה של הלאומיות המודרנית. עד עכשיו בעצם כשאנחנו מסתכלים על מה למדנו, מה הסתכלנו, בעצם במובן מסוים התמקדנו בעיקר בשאלות הראשונה והשנייה. למדנו את מנדלסון, את הרב קוק, הרמן כהן, בובר ורוזנצוויג, פחות או יותר קו המחשבה שהוביל אותנו, זה האופן שבו ההגויות היהודיות הגדולות האלה, העשירות האלה, צומחות מתוך שיחה מאוד מורכבת עם הפילוסופיה וההתפתחויות שלה. אז מנדלסון בעצם נמצא באיזושהי נקודת הכרעה, שבה יהודי מודרני, במובן מסוים, ההוגה היהודי המודרני הראשון צריך להתמודד איתה, וזה העלייה של המרחב האזרחי, המחולן, והשאלה של עד כמה היהדות יכולה, או עד כמה הזהות היהודית יכולה להתאים את עצמה, לשרוד, או אולי אף לפרוח, בהקשר הזה של המרחב החילוני, האזרחי המחולן, עם המשמעויות שלו מבחינת תפיסות סובלנות וכו'. אבל מנדלסון היה בתוך התמונה הזאת של הפילוסופיה של לוק, לייבניץ ואחרים, שעדיין היא לא הייתה ביקורתית במובן המטאפיזי העמוק של המילה. אחרי זה עקבנו אחרי 2 שלבים נוספים, התגובה לקאנט של הרמן כהן, הפילוסופיה הביקורתית של קאנט, ביקורת המטאפיזיקה, השאלה של האתיקה הקנטיאנית והעולם שהרמן כהן בעצם במובן מסוים יוצר כתגובה למהלך הדרמטי הזה. אחר כך ישנן התפתחויות פילוסופיות שעולות כביקורת על קאנט, כל המהלך הקיומי, הפילוסופיה האקזיסטנציאלית, בהקשר של קירקגור והיידגר ואחרים. בהקשר הזה עסקנו במחשבה של בובר ורוזנצוויג. אנחנו עוד נמשיך בקו המחשבה הזה אל תוך הגות יותר מאוחרת, במחצית השנייה של המאה ה-20, אבל מן הראוי להתעכב על מהלך מאוד חשוב בתולדות המחשבה היהודית, לא רק בתולדות המחשבה היהודית, אלא בהיסטוריה של העם היהודי, שצריך להתמקד בו, וזה השאלה של עליית הלאומיות. אנחנו נגענו בזה פה ושם בהקשרים שונים, אבל אני רוצה היום באמת להתמקד בצורה יותר מעמיקה על עליית הלאומיות, והתמורה שעליית הלאומיות מחוללת בהגות היהודית, או בזרם של הגות יהודית שהוא יוצר, והפעם נשים את המוקד על זהות יהודית חילונית, שהיא צומחת באופן אינטימי עם עליית הלאומיות הכללית ועליית הלאומיות היהודית. צריך לזכור שעליית הלאומיות מציגה אתגר רחב למחשבה יהודית בכללה, וגם לקיום היהודי ולזהות היהודית המודרנית, בגלל שבמערב אירופה, כשתהליכי האמנציפציה, תהליכי ההתקבלות של היהודים לחברה האזרחית, בגרמניה, בצרפת, הם בעצם במובן מסוים נתקלים בקשיים, בגלל שהתהליכים האלה הם מעורים בצורה מאוד עמוקה בלאומיות המודרנית. זאת אומרת, ישנה לאומיות גרמנית, היא אמורה להתרחב לבני הדתות השונים, אבל עדיין היא מבטיחה זכויות, אבל עדיין היא יוצרת זהות אלטרנטיבית אולי לזהות הדתית הקלאסית, של זהות גרמנית, שבה יהודי שלכאורה נכנס לחברה האזרחית, נמצא באיזה מצב של תודעה כפולה מאוד מורכבת.
הוא צריך לשאול את עצמו, האם אני בן העם הזה, ואם אני לא בן העם הזה, מה המקום שלי בהקשר האזרחי, מדיני, לאומי החדש שנוצר. זה מקשה על הפרויקט שעקבנו אחריו. פרויקט מאוד עמוק, שהוא נתמך בהגות יהודית עשירה, שבו אתה אומר, כן, ממנדלסון ואילך, הולך דרך הרמן כהן, שכן, יהדות היא בעצם קהילה דתית, וולונטרית, שחיה באיזשהו מובן במרחב של הפרט, קיום בצד הזהות הכללית, בצד הזהות האזרחית, כן? אפילו הרמן כהן דיבר בשעתו על צירוף טרגי של יהודיות גרמנית, והיא מתפתחת ופורחת. זה הרמן כהן, הייעוד, יש ליהודי בצד הקיום האזרחי שלו, בין האומות, שם הוא צריך להישאר ייעוד אוניברסלי של המונותאיזם האתי, שבו הוא נושא על גבו כייעוד היסטורי שלו. עכשיו, כמובן שהאפשרויות הקיומיות האלה הולכות ומתערערות, הן לא כל כך פשוטות מבחינת ההתנסות של היהודי במרחב הזה, אבל זה לא רק שהאנטישמיות, העלייה של האנטישמיות הלאומית, שאלת הכניסה של היהודי למרחב הכללי, שאגב מחריפה את העימות שלו בגלל שהוא כובש לו מקומות בכלכלה, בעיתונות, בספרות, ביצירה, במקצועות החופשיים, נוצר איזשהו מתח, אבל יש גם עוד טענה יותר עמוקה שאולי מתחדדת עם עליית הלאומית, שיש משהו בהבניית הזהות היהודית שהולכת בקו הזה, המנדלסוני, הרמן כהן ואחרים, אפילו רוזנצוויג, שיש משהו שהוא מעקר, שהוא חלקי מאוד, מבחינת הבנת היהדות כתרבות מקיפה, כתרבות כוללת של עם, ולא איזושהי קהילה דתית וולונטרית שמתקיימת על יסוד של נאמנות לאמונות מסוימות ולפרקטיקות מסוימות. אז אנחנו היום בעצם רוצים לעקוב אחרי המהלך המחשבה היהודי שקשור וכרוך בעליית הלאומיות, בקשיים שהיא יוצרת ובפוטנציאל שלה. וההוגה הראשון שצריך באמת לעסוק בו, כמי שמעלה את זה על הפרק בצורה מאוד מעניינת, זה רבי נחמן קוכמל. הוא נפטר ב-1840, אנחנו בעצם נסוגים קצת בזמן, אבל הוא תשתית מאוד מאוד עמוקה לכל המהלך המחשבתי הזה של הלאומיות היהודית. קוכמל נולד בגליציה, באותה תקופה גליציה היא בשלטון הקיסרות האוסטרו-הונגרית. זה מרחב מאוד מורכב של מצד אחד תרבות יוונית שמתנגשת עם פריחה ועם העצמה של לאומיות פולנית, וקוכמל כותב ספר שיש לו השפעה עצומה על ההשכלה, על עליית הלאומיות היהודית גם, שנקרא מורה נבוכי הזמן. קוכמל לא לחינם בוחר את הכותרת הזאת של מורה נבוכי הזמן, הוא מגביל את עצמו למורה הנבוכים של הרמב"ם, רק שהמבוכה שקוכמל בא לפתור, להתיר ולהשתמש בה אפילו כמנוף לאיזו החייאה של אופציה יהודית, זאת המבוכה של המפגש של היהודים עם הפילוסופיה של ההיסטוריה, של הגל, שעוד מעט נדבר עליו, והפילוסופיה של קאנט ואחרים. וכמה דברים בעצם על הפילוסופיה של ההיסטוריה והקשר שלה לעליית הלאומיות. הגל יוצא מנקודת הנחה שקוכמל מאמץ, אגב קוכמל הוא בעצם במובן מסוים הוגה הגליאני מאוד עמוק, למרות שהוא הופך את יחסו של הגל אל היהדות ולעם היהודי. הגל טוען טענה שתלווה את תולדות הלאומיות, שבעצם היחיד, האינדיבידואל, האופציות שחייו מוליכות אותו, המשמעות של הקיום שלו היא נגזרת של היותו שייך לאיזושהי תרבות רחבה יותר של עם ואומה, שבה יש שפה כמובן, נוהג,
והאומה הזאת גם מייצרת אתיקה משלה, ספרות, יצירה, והיא גם, כשהיא מגיעה לשיאה ולבשלותה, היא מייצרת הקשרים מדיניים משלהם, ולכל אומה כזאת בעצם יש ייחוד, מעין אינדיבידואלי כמו לכל יחיד, כשמשמעותו של היחיד, קיומו, ערכיו, הם נגזרים מעובדה שהוא משתייך לאיזושהי תרבות רחבה יותר, לאומית, שבתוכה הוא גדל ובה הוא מביע את עצמו. צריך לזכור, יש פה תפיסה שדוחה איזושהי הנחה שמלווה את המסורת של ההשכלה מדקארט ואילך, וזה הקדימות של האינדיבידואל, כן? הקדימות של האינדיבידואל, העובדה שבטרם היותי מודע או משוכנע באופן ודאי בקיומו של עולם חיצוני, יש רגע, כן, מה שדקארט קורא הקוגיטו, יש רגע שבו אני מטיל ספק בכל הקיום, אני תוהה האם קיים משהו, אני רוצה להגיע לאיזושהי ידיעה ודאית, יש לי רגע של מודעות עצמית, כן, אני חושב, אני קיים, אני מתחיל באיזו ודאות עצמית ביחס לאינדיבידואל, האינדיבידואל הזה במחשבה ליברלית יותר, נכנס להסכמה חוזית עם אינדיבידואלים אחרים ויוצר מדינה. כל התמונה הזאת ששמה את האינדיבידואל במרכז כתפיסה מסוימת של מסורת ההשכלה, היא בעצם ניתנת לביקורת חמורה במהלך ההגליאני. אפילו אם ניקח את הדוגמה הזאת של דקארט, אני חושב, אני קיים, אדם מטיל ספק בכל, מטיל ספק בקיומו של העולם, אבל מתוך הטלת ספק הוא לא יכול להתכחש, הוא מגיע לוודאות בעצם מתוך העובדה שיש מישהו פה שהוא מטיל ספק, ואז הוא מתחיל מתודעת אני חושב, אני קיים. יגידו אנשים בתוך המסורת ההגליאנית, כדי להגיד אני חושב, אני קיים, צריך שפה. שפה זה כבר השתייכות לתוך קהילה תרבותית, לתוך קהילה אתנו-תרבותית לפעמים, יש גם הקשרים אתניים כשיש קשר בין התרבות והקהילה האתנית, והיחידה האתנית. להגיד אני זה בין היתר, אני מתחיל להיות מובחן רק בקיומו של האחר, כך שיש לנו תפיסה מאוד עמוקה, שבעצם שוללת את האינדיבידואליזם הקיצוני הליברלי של מרכיבים מסוימים בהשכלה, והגל בעצם מעלה את החשיבות של התרבות הלאומית, הקהילתית, כמכוננת את הזהות של האני. גם אגב אם יש לו חירות, החירות שלו היא נגזרת מתוך ההשתייכות הזאת, כולל החירות גם לבעוט בהשתייכות הזאת. עכשיו, בפילוסופיה של ההיסטוריה של הגל, אומר הגל את הדבר הבא, שקרוכמל מאמץ חובק בלב שלם. הוא אומר שמסתכלים על היסטוריה של אומות, שהם נושאים של איזשהן אידאות, של איזשהן רעיונות, שמתבטאות בשפה שלהם, בתרבות, במוסר, בערכים, במבנה הפוליטי הייחודי שכל אומה ואומה יוצרת. כשמסתכלים, רואים באומות האלה 3 תקופות, תקופה של התחלה, של צמיחה, את התקופה שבה האומה הזאת מגיעה לשיאה, לשיא כוחה, ולאחריה תבוא התקופה של הניוון, שבעצם נובע מזה שהאומה הזאת הגיעה לידי בשלות, מילאה את תפקידה ומדשדשת לה, מתנוונת לה בתוך המצב הזה של ההישג שלה. והיא יורדת. ולכל אומה, הנה ניקח את האופן שבו קרוכמל בעקבות הגל מתאר למשל את היוונים. היוונים הביאו לעולם את הביטוי שקרוכמל משתמש בו, את תרבות החן, את האסתטי. הרומאים הביאו את המשפט ואת המדינאות, כן, לעולם, המשפט הרומי, המבנה המדיני, הרפובליקה הרומית וכו'. שתי התרבויות האלה, יש להם שלב של צמיחה, של הגעה לשיא, הן שתיהן בעצם חולפות, העמים האלה חולפים מן העולם, כמו
העמים הקדומים, אבל, וכאן זה מאוד חשוב, התרומה שלהם נשארת, היא לא נעלמת עם היעלמותם, אלא שהיא מקבלת הקשר רחב יותר, היא מצטרפת להקשר של, היא עוברת מרוח האומה אל הרוח הכללית, הרוח המוחלטת, האוניברסלית, שהיא בעצם נבנית מהתרומות הדיאלקטיות של כל אומה ואומה שמביאות בתהליך ההיסטורי את הרוח הזאת לידי ביטוי מלא ומודע. יש לנו פה בעצם הנחה שאומות הן נושאות של אידאה, והאידאות האלה הן דינמיות. וכשעם היעלמותן של האומות, האידאה הזאת מצטרפת לאיזה תרכיב יותר שלם, יותר מלא, שמביא את עצמו לידי ביטוי בהקשרים אוניברסליים יותר ויותר של הרוח המוחלטת, שהיא בעצם תכליתה ושיאה של ההיסטוריה. ויש לנו תמונה שהייתה לה עוצמה ואחיזה אדירה במאה ה-19. ואומר הגל על היהודים, וזה מאוד חשוב כדי להבין את קרוכמל, אומר הגל על היהודים, היהדות, העם היהודי, תרם לעולם את אידאת האל האחד המונותאיסטי, אלא שזה היה שלב ראשוני לא בשל לגמרי משתי סיבות. אחת, זה שהוא עדיין היה צמוד לעם פרטיקולרי, הרעיון האוניברסלי היה קשור בעם הנבחר, הרעיון הזה של האל האחד המונותאיסטי היה עדיין מחובר או קשור לאיזה פרטיקולריזם לאומי, זה דבר אחד. ודבר שני, היות והאידאה הזאת, המונותאיסטית, בתוך העם היהודי, לא הייתה מספיק מעוגנת, היא נזקקה למערכת פולחנית מאוד אינטנסיבית של הלכה, כדי לעגן אותה בתוך העם היהודי. והתרומה הזאת במובן מסוים באה לביטוי מלא יותר, פה אנחנו עדיין עם הגל, בנצרות. כי הנצרות מתגברת על הפרטיקולריזם היהודי והופכת את רעיון האל האחד, לפחות לפי הגל, לרעיון אוניברסלי. ומצד שני, היא גם הופכת את זה לעניין שבלב, לדברים שבלב, להפנמה, למרכזיות של האמונה, היא כבר לא נזקקת לפולחן. זאת אומרת, יש פה איזו תמונה שהיהדות תרמה תרומה מאוד חשובה, ועם עליית הנצרות, התפקיד ההיסטורי שלה, מבחינת מהלך האידאות ההגליאני בעצם מסתיים. יש כמובן שאלה, וזאת שאלה שהגליאנים יצטרכו להשיב עליה, איך עדיין בעצם נשמר הקיום היהודי אחרי התרומה האידיאלית הזאת של העם היהודי, שכבר בעצם נסוג, היה אמור לסגת מזירת ההיסטוריה עם עליית הנצרות. איזה מין קשיות עורף של שרידות של עם שאיבד את יהודו, אבל עדיין, אם הפילוסופיה של ההיסטוריה מייעדת לעמים יהודים, שאחרי שמממשים אותם, הם מסתלקים מעל במת ההיסטוריה, קיומו של העם היהודי בעצם הוא חסר פשר, הוא איזה מין קושייה, מכשול, מכשלה לתמונה ההגליאנית הזאת, שבעצם ההגליאנים האלה אין להם תשובה, יש איזה מין שריד קשה, מטריס, שלא מתאים למרחב הזה. פה נכנס קרוכמל. קרוכמל אומר, הרנ"ק, רבי נחמן קרוכמל, שמכונה רנ"ק, בראשי תיבות, וקוראים את הספר הזה של מורה נבוכי הזמן, הוא אומר את הדבר הבא, הוא אומר דבר מאוד מעניין. הוא אומר, מדוע העם היהודי בעצם במובן מסוים הוא עם נצחי? בגלל שלהבדיל מכל אומה ואומה, שיש לה כמובן נטייה אל הרוחני, אל המופשט, היא עדיין מתלבשת בלבוש מאוד קונקרטי, אלילי, ולכן, בגלל שהיא לובשת לבושים קונקרטיים, בגלל שהיא תלויה בביטוי זה או אחר, עם חליפות הזמנים, עם השינויים האלה, גם האומה הזאת בעצם מאבדת את מקומה. לעומת זאת, האידאה שהעם היהודי נושא, היא כזאת שיש לה איזה מגע מתמיד עם המוחלט. עם הרוח המוחלטת מראשיתו של העם היהודי,
ולכן, במגע שלה הראשוני הזה עם המוחלט, היא לא אמורה להיעלם ולהיכחד מזירת ההיסטוריה כשהרעיון שלה מגיע לבשלותה, כי הרעיון שלה היא הרוח המוחלטת עצמה. זאת אומרת, יש איזה היפוך של המקום של היהודי בתוך התמונה ההגליאנית, וממילא גם ההדרה מאוד עצומה, היסטורית, של המקום של העם היהודי בהיסטוריה. וכשמסתכלים על קרוכמל, ופה זה ספר מאוד חשוב, מאוד מעניין, שגם מנסה לייצר איזו תמונה היסטוריוזופית גדולה מאוד של תולדות ישראל, מבחינתו של רבי נחמן קרוכמל, התהליכים האלה של צמיחה, של הגעה לשיא, של התנוונות, חלים גם על העם היהודי, אבל הם תהליכים מחזוריים. אין לנו פה פעולה קווית שנגמרת, אלא היסטוריה מחזורית. קרוכמל מחלק את תולדות העם היהודי לשלוש תקופות. יש לנו תקופה אחת שמתחילה מאברהם עד רצח גדליה, עד הגלות, עד גלות בבל, זו תקופה אחת. אחר כך יש לנו תקופה משיבת ציון עד גזרות תחתת, עד הפוגרומים הנוראים של המאה ה-16, ויש לנו משם ואילך, מהאמנציפציה ואילך, מתחיל מחזור נוסף של הקיום היהודי. אז צריך לראות את השלבים האלה, את התצורות האלה, כתצורות שביחס לעם היהודי, בגלל המגע שלו עם המוחלט, הן בעצם חוזרות על עצמם, והן לא נעלמות מעל במת ההיסטוריה כמו עמים אחרים. קרוכמל יוצר יצירה באמת מאוד מורכבת, אבל כשמסתכלים על התפיסה שלו, בעצם היהדות היא ביטוי לאידאה של אומה, יש לה תשתית של חיים היסטוריים של אומה, שהיא מתפתחת עם האומה הזאת, האידאה הזאת מתפתחת עם האומה הזאת בצורה דינמית. ולכן יש פה בעצם קבלה של ההיסטוריזציה, של ההיסטוריציזם, אמנם בתמונה המאוד אידיאליסטית של קאנט, של הגל, דהיינו שאומות הן נושאות של אידאות, כשהאידאות האלה חוברות בתהליך היסטורי מאוד מורכב, בתרומה הכוללת שלהם, חותרת אל האידאה של המוחלט, האוניברסלית של המוחלט, וקרוכמל כבר חי בתוך התמונה הזאת. זאת אומרת, יש לנו יהדות כתצורה, כמבע של אידאה לאומית, שנעה בהיסטוריה עם הזמן, אלא שהיא נצחית, היא מעל התמורות הרגילות של כל האומה, בגלל המגע שלהם עם המוחלט. במובן מסוים אפשר להגיד, קרוכמל, בגלל השותפות שלו להיסטוריוזופיה, לפילוסופיה של ההיסטוריה ההגליאנית, הוא הוגה ראשון שיש לו תמונה לאומית מאוד עמוקה של היהדות כתופעה. וממנה אנחנו עוברים להתפתחויות יותר מאוחרות, לקראת סוף המאה ה-19, שבה כבר התמונה הזאת היא בעצם עוברת תהליך מאוד עמוק של חילון, שאנחנו נעסוק בו עכשיו.